גאיה, זה חג מתקרב, את יודעת? פסח. את יודעת למה קוראים לפסח פסח? יצאנו ממצרים. אוקיי, אז מה הקשר בין יצאנו ממצרים לפסח? אני שואלת למה קוראים לחג הפסח פסח. כי יצאנו ממצרים. מה הקשר בין מצרים לפסח? מה זה פסח? אז את לא יודעת. אז אני אסביר. כשאלוהים רצה לזהות מי יהודי ומי לא. בגלל זה קוראים לחג הזה פסח. אלוהים פסח על בתי היהודים במכת הבכורות. מה את עושה עכשיו שיותר חשוב מלהבין מה זה חג הפסח? כשאני עושה משהו, אל תגידי משהו. כל פעם שאני עושה משהו, את אומרת לי משהו. כשאני מדברת עם מישהו, את אומרת לי משהו. כשאני אוכלת משהו, את אומרת לי משהו. אז למה אני לא יכולה להגיד משהו כשאת עושה משהו? ככה. אין דבר כזה ככה. אני רוצה עכשיו להגיד לך משהו. את עושה משהו? כן. אפשר להגיד לך משהו? כן.